קרלו והחברים באמריקה. בר פיטוסי וחברתה נוי בן חמו טסות עם הוריהן לשבוע הרפתקאות באמריקה. רוצים לזכות כך? הרכיבו את מספר הטלפון של החבר שלכם ותוכלו אתם ואוריכם לזכות בטיסה לאמריקה או באלפי בובות קרלו מגנובות. אוו יאה! ועכשיו נעבור למבזקה. חבורת בריונים בראשותו של הפושע הבינלאומי זורקן השתלטה על מפעלי קרלו ומאיימת לשתק את הספקת מעדני קרלו לילדים. קרלו, מה יהיה? קרלו 2, תקרו. קרלו, קרלו, זורקן הרשע השתלט על מפעלי תנובה. היא חייכה, קרלו. תקחים את הקביעו. ציפיתי לך, קרלו. תרוף אותו, קופי. תגע, בוא. תגע, ציפור. ציפור, בטח. יש לך משאלה אחרונה? אפשר תרנון? אתם מזייפים. תגע, אתה תמיד את זה. קרלו. קרלו. קרלו, יותר טעים, יותר מגנוב. ילדים, סוף סוף הצלחתי להפוך קרלו רגיל לקרלו ביג, כי מה שיותר גדול, יותר מגנוב. יש אני גאון. קרלו ביג, אותו מעדן בגביע גדול. מגנוב. קמילה, ¿por qué trajiste a tu primo? Mira cómo baila. Bueno, es que él no es mi primo, es mi novio. ¿Qué? ¿Es tu novio? ¿Tienes que elegir o Carlo o yo? Si es así, Carlo. ¿Y qué tiene él que no tenga yo? Leche chocolatada. Ah. Tanto no, admito, da Choco Carlo. ¡Choco Carlo! ¡Magno! ¡Magno! ועכשיו ילדים חידה חדשה, מה יוצא משוקולד ובננה? בננה! חדש מתנובה, קרלו שוננה, חצי שוקולד, חצי בננה. ממגנט וזבוב יוצא מגנוב!